עכשיו אני הולך להגיד לכם מי זה העפיפון. העפיפון הוא עם החיוך התימני הזה חמוד. תסתכל על התמונה, תתן לו חיוך. נשיקה, נשיקה. לא, תן לו. תן לו חיוך מ-55. זה קרס, קרס, רבותיי, קרס. וואי, יפה, זה חודש חמישי נחשב לפי התימנים. לפי האתיופים? לפי האתיופים הוא הייתה ילדת. וואלה. תראה דקר, תראה. 2, 3, 6. יש לנו דוגמה חיה? דוגמה חיה? למה שהיה אמור להיות? אוקיי, ונכיר לכם עכשיו בבינה חדשה שלנו? אנקה. אנקה! תודה לאנקה על הקוד! שבכל איזה סוף שנה! רגע, דוקטור לוי, עוד לא שמעתם איזה ליקוק טוב לחריץ, צריכה להביא לדוקטור לוי שהוא בא. איזה יופי, איך אתה לבוש, מה זה דוקטור לוי, כל הכבוד, ככה. זה לא מה שאמרתי, זה לא מה שאמרתי. מה? איזה? מעלה. כן. איפה את רואה ערבים אינטליגנטים? אני לא מבין. איפה? ערבי אינטליגנטי, איפה? הוא הסתובב עם חולצה מכופתרת, עם מכנסי, כאילו, חבל על הזמן של... מה אתה רוצה שילבש? רגע, לא, בכפכפים גבר. בכפכפים. נו, היה נראה טוב, מה אתה רוצה? התלבש הפסיד סופה, אז חלד ישר לא יכול להחזיק את הלשון בפנים, הוא לא יכול. זה כמו, באמת, זה כמו חתן בשטחים. חכי, אני מראה לו את הוידאו הזה אחרי זה. זה כמו חתן בשטחים. אתה כמו חתן בשטחים. והנה עכשיו, שידור חי, אנחנו נעביר את המצלמה לשם עכשיו. מדברים על חתן בשטחים, הנה אלה יונס המחשמל. כן, עוד רק מבט חדש, לא, מבט חזק על הרגליים בגבר, על הרגליים, עוד, על הכפכפים. הכפכפים אני לא רואה. לא, תרים רגל? תרים רגל. לא רואים. כן. כן, זו הופעה חדשה עכשיו שאנחנו מקבלים. זהו, יאללה, נגמר הבטריה. לא, תצלם. נגמר הבטריה. לא, את מורן, חייב. לא, מורן אסור.